כמה מילים עליי, כמה מילים על התוכנית, היום ובכלל, איך נעשה את זה. שלום. אז שמי יעל אלתרץ. מאוד נרגשת להיות פה, מאוד שמחה להיות פה. רקע כללי עליי, ממש במשפט, עבדתי כיועצת ארגונית הרבה שנים. סביב גיל 40, זה היה לפני 7 שנים, התחיל להיות איזשהו חוסר נחת כללי, מכל המישורים. חברים, משפחה, עבודה, מערכות יחסים, איכשהו היה איזשהו חוסר שקט, שהוביל לשינוי, צורך בשינוי, והחלטתי שאני עוזבת הכל והולכת לאורח חיים בודהיסטי. ואמרתי ואפילו לא ידעתי מה זה אורח חיים בודהיסטי, אבל החלטתי שאני עושה את זה, וכשעשיתי את זה, אני זוכרת שכשקיבלתי את ההחלטה, אפרופו הבשלה של קרמה, שום דבר לא בלתי תלוי, היה לי כזה גל של אושר, שאני זוכרת שאפילו תאי האור על היד שלי סמכו. אני זוכרת שאני מסתכלת, אני אומרת, היד שלי שמחה. והחלטתי לעזוב הכל והלכת לבודהיזם, לא כל כך ידעתי איך, התחלתי בהודו ונפאל, אחרי 50 שנה של אורז, עצירות, שירותי חור והרבה אבק, מישהו אמר לי, יש בדרום צרפת את אותה תוכנית. אז מצאתי את עצמי בדרום צרפת, לקח קצת in and out עד שהתמקמתי, ובאמת בנלנדה, שזה בדרום צרפת, שעה מטולוז, אני כבר 6 שנים שם, אני חושבת, מ-2014 אני שם. הבייסיק פרוגרם זה 5 שנים, סיימתי תוכנית אחת, ועכשיו אני עושה מחזור נוסף כמתרגלת, Teaching Assistant. הם מקפידים Teaching Assistant ולא Teacher, כי מי שבאמת לומד מגשר יודע מה הפער. גם כשיצאו מיילים על התוכנית הזאת וכתבו, המורה יעל אלתרץ, אמרתי, אבל זה מגוחך. כאילו, איך? מי שלמד לימוד דרמה אמיתי עם מורה אמיתי, יודע מה זה מורה. אני יכולה להיות פסיליטייטור. אני יכולה להעביר הרבה ידע ותובנות מהמורים שלי, אני יכולה להגיש הרבה ידע שהעבירו לי, אבל מורה דרמה עוד ארוכה הדרך. אבל אני יכולה לנסות לתת איזשהו פסיליטיישן לתהליך הזה. ובגלל זה טיצ'ינג אסיסטנט, גם שם, גם פה. שלחתי לכם המון, שלחנו לכם המון חומרי רקע. זה כל חומרי הרקע ששולחים לנו בבייסיק פרוגרם, כשאנחנו מתחילים איזשהו טקסט, אל תיבהלו. חלק גדול מהם, היותר מורכב והיותר מסובך, זה לצ'אפטר 9 של שנטידבה. צ'אפטר 9, פרק 9, זה על הוויזדם. הוא לוקח הרבה מאוד תפיסות פילוסופיות שונות ועושה שם דיבייטס, כדי לעזור לנו לראות אמפטינס כמו שצריך. זה מורכב. רוב החומר המורכב זה מרץ, אפריל, שנה הבאה, ואת זה תעשו עם גלן סוונסון, שהוא מורה דרמה. והוא יודע להתמודד עם תכנים כל כך מורכבים. השאר, אם נפתח לכם התיאבון מהטקסט, שזה אחת המטרות שלי מהמפגשים האלה, שנתחבר לטקסט ואולי יפתח לנו התיאבון ללמוד אותו קצת יותר, אז יש שם קצת דברים שמדגישים, כל מיני נקודות שהטקסט מציע. אתם יכולים בזמנכם הפנוי, אם אתם מעוניינים, לעיין בהם. זה לא משהו שצריך למפגשים איתנו. זה לא משהו שיכתיב את הידע שלכם או את ההבנה שלכם במהלך המפגשים. אתם יכולים לעבור את כל התוכנית בלי לפתוח אותם בכלל. זה לא להיבהל, כי ראיתי את המייל שנשלח, זה יכול להבהיל המון מסמכים מצורפים באיזי. לא צריך. צריך את הרוטקסט, צריך את הטקסט שאנחנו נעבוד איתו, השאר אפשר לקחת כל אחד לפי מידת העניין וההכרה והאינטרס והרצון שלו. אני רגילה לעשות את הדרמה באנגלית, וגם רוב הטקסט שנעבור עליו הוא באנגלית, לא הכל מתורגם. יש לנו עוד פרק ראשון מתורגם הודות לטל, שתרגמה, אז תודה רבה. אז יהיה לנו אולי יותר נגיש ויותר קל. אני פחות טובה בדרמה בעברית, אז מה שנעשה, זה החיסרון שלי יכול להפוך גם ליתרון, כי אני עושה את 3 המפגשים הראשונים, אבל זו תוכנית של בין 8 ל-10 מפגשים. כל המורים אחריי ידברו באנגלית. אז טוב שנכיר את כל המושגים גם באנגלית, כי זה יהיה המשך שפת הקורס, אז טוב שיהיה לנו גם וגם. יכול להיות שגם חלק מהפרקים של הטקסט לא יתורגמו לעברית, אז כדי שנכיר את כל הטרמינולוגיה וכל המושגים, טוב שנעבוד גם באנגלית. וגם כל פעם שאני אומרת משהו באנגלית, תנו לי את העברית שלו, מי שיודע, ואז אני אלמד גם לעבוד עם העברית. למרות שהיא מוזרה, אבל אני אעשה מאמץ. מישהו אמר משהו? פספסתי? לא, אני אדבר בעברית, אבל מדי פעם טרמינולוגיות אני אשתמש באנגלית.
אמפטינס, אני יודעת, ריקות, מעדיפה אנגלית? תראו מה זה, הדברים לא קיימים מצידם. כשאני הגעתי לנלנדה, אני התבכיינתי ונלחצתי, והיה לי קשה על זה שאני הייתי צריכה ללמד באנגלית. אמרתי, אני כל כך באה לידי ביטוי הרבה יותר טוב בעברית, אין מה להשוות ביכולת ההתבטאות שלי בין עברית לאנגלית. עכשיו אני באה לפה, אני מתלוננת על העברית. נכון, גם אני התחלתי רק באנגלית, הדרמה בעברית לא מוכרת לי. לא מוכרת לי ולא נגישה לי, גם כשאני קוראת זה מרגיש לי קצת מלא פאתוס. כן, כן, לאט, לאט לזה, טק צ'וק מטל זה בעברית, הוא כל הזמן מתרגם אותי. אז אנחנו נרוץ על העברית-אנגלית, בסדר? תעזרו לי עם העברית ואני אעשה מאמץ. התוכנית בכלל רצה על כמה מישורים. המטרה הראשונית היא קודם כל להתחבר לטקסט, להבין את גדולתו, את היופי שלו, את הייחוד שלו. אין טקסטים כאלה, אין טקסטים כאלה. אני הייתי יושבת שם בכיתה ופשוט משתגעת מזה, כאילו, וכל פעם היינו לומדים פרק ראשון, טוב, הפרק הזה לא יכול להיות פרק יותר יפה ממנו, ואז היינו רואים לפרק שני, אמרתי, לא, אבל הפרק הזה, כל פרק מחדש. זה טקסט כל כך מיוחד, כל כך מיוחד, ולנו לא יהיה מספיק זמן לעשות מילה במילה כמו שאנחנו לומדים שם. אז אנחנו, יכול להיות שחלק מהוורסס, חלק מבתי השיר, אנחנו נקרא מהר ונעמיק רק בחלק. אבל המטרה היא להפוך את הטקסט לנגיש, כדי שאתם תסתקרנו, תלמדו, תקראו. כשהולכים לריטריט, כשרוצים לתרגל, אם זה בתרגול יומיומי בבית, אם זה בריטריט ארוך, לא צריך כלום חוץ מהטקסט הזה. הוא סיכום של כל הטיצ'ינגס של הבודה, כל הטיצ'ינגס של הבודה, בדגש על המהיינה, בדגש על על הדרך של הבודיסטווה. אז אני ארצה לחבר לטקסט, והטקסט הוא קונקרטי. הוא נותן לנו הרבה פעמים הנחיות למה שצריך כרגע בתרגול, אבל הקורס הזה נבנה גם לאנשים עם רקע. אז מדי פעם אני גם עושה קפיצות למשהו שהוא קצת יותר פילוסופי, קצת יותר גבוה. החינוך שלי, כשאני התחלתי בבייסיק פרוגרם, זה שיש ערך מוסף מאוד גבוה לדעת מעבר לקצה האף. לא כולם מסתדרים עם התפיסה הזאת. יש הרבה אנשים שאומרים, אני הולך לסדנה, אני הולך ללימוד, אני רוצה לדעת הנחיות מה אני עושה מחר. חלק ממה שנלמד זה את כל הפאת, את כל השלבים עד ל-enlightenment, עד להערה. את כל מה שעוברים בדרך, גם אם זה גבוה ורחוק. כי אני חושבת שיש ערך מוסף בלדעת התמונה הכללית, איפה אני משתלב, לאן אני שואף. וכשיודעים את התמונה הכללית, זה גם יכול לחזק את המוטיבציה כרגע, כשאני נתקלת בקשיים. ויש קשיים. אז הלימוד יהיה קצת קונקרטי, קצת פילוסופי. אם יש דברים שהם לא מוכרים או קצת גבוהים מדי, לקבל באהבה זה האתגר. זה האתגר. כי בכל טיצ'ינגס של דרמה, לא משנה מי מלמד, תמיד יש דיבור בכמה רמות וכל אחד יכול להכיל רמה מסוימת. תמיד יש כאלה שיקחו יותר ויש כאלה שיקחו מה שמתאים להם כרגע. גם אצלנו בלימוד, גם כשאנשים באים עם רקע מאוד רחב, המורה מלמד, אתה יכול לקלוט עד רמה מסוימת. ושיטת הלימוד של המורים הכי גדולים זה תמיד לתת לך יותר מהרמה שמוגדרת לך כרגע. כי מכינים את התודעה לשמוע דברים קצת בהמשך, כי מכינים אותנו להמשך. וללמוד דרמה זה בעצם ללמוד את התודעה שלנו. אז גם אם יש משהו בכיתה שאני לא מבינה, אז יש לי הזדמנות לחקור את התודעה. איך אני מגיבה כשיש משהו שקשה לי, שמתסכל אותי שאני לא מבינה. אז הרבה פעמים, בטח כשלומדים טקסטים נורא קשים, שאנחנו שם חצי מהזמן יושבים בשוק ולא מבינים כלום, זה לראות איך אני מגיבה, אל מול תסכול, אל מול קושי, מה קורה לי בתודעה. כשאני נורא רוצה לדעת, ולמה אני רוצה לדעת. אז יש כאן איזשהו מישור תהליכי, גם שכל אחד יכול לעבור עם עצמו. יש לנו הפסקות, יש לנו קבוצות דיון, יש אותי לשאלות, ככה שאם יש דברים שאני אומרת ולא ברורים, ואתם רוצים עוד עברה, יש איך להשלים. וזה גם השלמה ארוכה, אנחנו מתחילים תהליך. יש לנו בין 8 ל-10 סופי שבוע, כל סוף שבוע יש סביב פרק 1 או 2, למעט צ'אפטר 9, שגלן ייתן לכם כל שנה עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, כי זה תיק. כי זה פרק, זה פרק מאתגר. ואי אפשר לעשות אותו בבריף. אז זה כשנגיע לצ'אפטר 9. מה עוד? איך הימים האלה בכלל יהיו בנויים? קצת רקע, קצת ידע, קצת קבוצות דיון על נושא שננסה ביחד בקבוצות לאבד אותו למשהו פרקטי לחיינו כרגע,
נסיים כל יום במדיטציה אנליטית, שזה איזושהי רפלקציה עמוקה על אחד מהדברים שנלמד. נראה לי זה בגדול. ועוד דבר אחד שאני רוצה לבקש מכם לפני שנתחיל, תרגיל קטן שהוא ישמש אותנו מחר. אבל אני רוצה שנרשום את הדברים עכשיו, עוד לפני שאנחנו מתחילים, שכל אחד יחשוב, כולם לוקחים דף ועט, שתרחשו, שכל אחד יחשוב על 3-4 דברים שגורמים לו להיות מאושר, שעושים אותו מאושר. ו3-4 דברים ש... taking the peace out of the mind, agitating. דברים שמטרידים, מפריעים, מעצבנים, מתסכלים, הטווח הוא רחב, זה לא חייב להיות משהו נורא דרמטי, אבל 3-4 דברים שאני לא אוהבת, שאם אני אוכל להימנע מהם, אני מעדיפה להימנע מהם. וה3-4 דברים הראשונים זה דברים שאני מייחלת להם, שאני רוצה לייצר אותם, שאני רוצה להיפגש בהם, כי הם מסמכים אותי, הם ממלאים אותי אושר, ממלאים אותי תחושה נעימה. אז כל אחד יחשוב על 3-4 משני הסוגים. אז את זה נשים בצד, זה ישמש אותנו מחר. ואני רוצה טיפה רקע על הטקסט. שאלה בשבילי, כמה פגשו את הטקסט הזה בעבר? נו, מצבנו טוב. אז בסדר. הדלאי למה לימד את הטקסט הזה במלואו. כל 10 הפרקים, 34 פעמים. אין טקסט שהוא לימד יותר פעמים מהטקסט הזה. שזה כבר אינדיקציה על כמה זה חשוב, כמה משמעותי. חלק מהטיצ'ינגס שלו נעשים בהמשכיות של שנים. הוא מגיע למקום, נותן 5-10 ימים, חוזר אחרי שנה, עוד 5-10 ימים, חוזר אחרי שנה. 34 פעמים את הטקסט הזה במלואו. אחד המורים של הדלאי למה, שזה קונו למה רינפוצ'ה, שהוא היה יוגי גדול. זאת אומרת, הוא לא היה נזיר, הוא היה לי, הוא היה not ordained. אם אני לא מובנת... לי פרסן. מה אומרים בעברית לי פרסן? בעל בית. בעל בית? אני לי ואין לי בית. בעיה בהגדרה. זה בא מיידיש. זה הבית של הצהר. כן. כן. הוא היה יוגי גדול. הוא היה נראה קצת מוזנח כזה, היה נראה כמו, אתם מכירים את אלה בהודו שלפעמים הם לובשים איזה גלימה כאילו הם נזירים, אבל הם לא באמת נזירים, מקבצים נדבות. הוא היה נראה ככה. והדלאי למה פגש אותו פעם ליד המקדש בבודגיה, במקום שבו בודה התעורר. והוא נראה כזה מוזנח, והוא ניגש לדלאי למה, והשומרים ישר רצו להרחיק אותו, ודלאי למה אמר לא, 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 והוא התחיל ממש to prostrate. תוקון עולם הרינפוצ'ה, הוא היה אחד מהמורים שלו, והוא אמר שמאז שהוא זוכר את עצמו, הוא אומר מגיל 10, הוא זוכר את עצמו, אני מניחה מגלגולים קודמים, אבל הדלאי למה אמר, מאז שהייתי בן 10, נמשכתי מאוד לחקר הנושא של האמטינס, ריקוד, נכון? בעברית. יש לו מוח מאוד אנליטי, יש לו נטייה מדעית מאוד חזקה. אמטינס זה משהו שהוא מאוד צ'אלנג'ינג, צריך המון לוגיקה מאוד מובנית, יש המון טיונים. הוא אומר מגיל 10, כי הוא מקבל הרי את מיטב המורים מאז שהוא בן 3, הוא אומר מגיל 10 אני חזק בצד של אמטינס, ותמיד חשבתי שבודיצ'יטה זה משהו לא ריאלי, גבוה מדי, רחוק מדי, כל sentient beings included. והוא אומר, הפעם היחידה שהצלחתי או שהתחלתי לחשוב שבודיצ'יטה היא אפשרית, זה כשקון עולם הרינפוצ'ה לימד אותי את הטקסט של שנטי דבע. הוא אומר, אז התחלתי לחשוב, כן, ההנחיות הן קונקרטיות, זה אפשרי. וקון עולם הרינפוצ'ה אומר שלא היה בהיסטוריה טקסט כל כך חזק כמו הטקסט של שנטי דבע, מהבחינה הזאת שהוא יכול להניע אותך לפעולה. שהוא יכול לגרום לך לרצות לפתח, שהוא מתדלק את המוטיבציה ומשמר אותה לאורך זמן, כי לפתח בודיצ'יטה אנחנו צריכים כמה וכמה גלגולים.
הוא מעורר השראה, הוא מחזק, הוא נותן כלים. וקונדו לא מרין פוטשה אמר בהיסטוריה, אין אף טקסט שישווה לזה, והוא גם אמר, אני חושב שגם בעתיד אף אחד לא יוכל לרשום, לחבר משהו כל כך פאורפול. אז אני חושבת שזה זה, זה מאורע שבסוף היום יהיה לנו המון מה להקדיש שאנחנו לוקחים את הזמן ללמוד כזה דבר. באמת טקסט מיוחד. כשאני קראתי אותו, הייתה לי תחושה, לא יודעת, מכירים את סלמן רושדי? כותב טוב, נכון? שלימר הליצן, קראתם? מומלט, ספר נהדר. הוא, קודם כל הוא כותב מצחיק, חכם, מושחז, לא בנאלי. הוא מעצב לקורא תפיסת עולם, על הדמויות, על מה שקורה בצורה מרומזת, לא ישירה ופשטנית, אבל אתה מעצב תפיסת עולם, ובשביל שלב הוא הופך אותך לגמרי, ואתה מרגיש כל כך מטופש, שאפילו לא היית ער לזה שיש איזה זווית שהתעלמת ממנה, והוא משחק עם הקורא, הוא מהטל בקורא, המוח עולה up, down, וכשקראתי את שנטידבה, או כשלמדתי את שנטידבה, הייתה לי תחושה דומה, שהוא נורא משחק עם התודעה של מי שקורא, אבל פה זה על virtuous object, זה על, באמת על פיתוח התודעה שלנו. לקרוא סלמן רושדי זה הנאה. זה אולי יעשיר את אוצר המילים, זה מעשיר את החוויה, אבל זה לא להתפתח בדרך. שנטידבה כל כך מיוחד, יש פרקים שאתה קורא, והוא יושב עליך אישית לוחצת. הוא בונה ובונה ובונה ובונה. פרק 4 על האפליקשנס, על הרגשות האחרים. כל מה שמשבש לנו את התודעה. והוא יושב וזה נבנה לאט לאט, אבל בסוף הפרק יש לך משקולת של 200 טון שפשוט אתה חייב לעשות עם זה משהו. ויש ורסס, אנחנו תכף נראה, שברצף, אחת מרוממת, מצחיקה, משעשעת, והשנייה מיד אחר כך מורידה אותך לתאומות, הוא פשוט לש את התודעה. וזה הכוח, זה לא רק יפה לקרוא, זה עובד לנו עם התודעה, אם אנחנו מתמסרים, אם אנחנו מוכנים לעשות איזושהי רפלקציה על מה שהוא מציע לנו, אם אנחנו מוכנים לעקוב אחרי ההנחיות, הוא עובד עם התודעה כל כך שיטתי, כל כך חזק, כל כך מיומן, שזה פשוט נדיר. פשוט נדיר. והוא גם משלב תחומים. נכון אומרים שהרבה פעמים סטנדאפ הוא יותר טוב אם הוא גם קצת עצוב? אם הוא נוגע בדברים קצת עצובים? כשאנחנו חוצים תחומים, יש לזה יותר כוח? הטקסט הזה נוגע בהכל. בבודיזם יש המון טקסטים או פרשנויות שהם פר נושא. פרמנה, נורא חזק הלוגיקה. לוג'ונג טקסט זה מיינד טריינינג, זה כל הנושא של המתוד סייד, של החמלה והאהבה. יש לנו צ'נדרקירטי, the middle way, רק וויזדום. שנטידבה הוא הכל מהכל. יש שם חלקים של מיינד טריינינג, יש שם חלקים של וויזדום, יש שם חלקים של לוגיקה. כל הטיצ'ינגס של הבודה, כל מה שאתם צריכים כדי לעשות איזושהי התמרה של התודעה, הכל בטקסט הזה. וחלק מהוורסס מאוד סטרייט פורוורד, מאוד פשוטות להבנה, יפות, פואטיות, ואז לא צריך פרשנויות ולא צריך קבוצות דיון, וזה ברור. חלק מסתמכות, אני מדברת בנקבה כי אני קוראת לזה פסקאות, בתי שיר מסתמכות, מסתמכים, לא יודעת, חלק מהוורסס נשענים על הרבה מאוד ידע. שזה יכול להיות מה שנעשה בחלק מהמפגשים. לפעמים כשקוראים את הוורס, אם אין לך את הרקע של מה זה אומר, אתה פחות יכול לעבוד עם זה. אז יכול להיות שמה שנעשה בחלק מהמפגשים, זה נשלים קצת ידע כדי לקחת את העומק של הטקסט. עדיין אפשר להבין משהו כשאני קוראת בלי רקע, אבל כדאי לדעת על זה הרבה יותר. יש וורסס שהן סתומות לגמרי, שלא מבינים כלום. בלי פרשנות על פרשנות על פרשנות, יהיה קשה להבין. זאת אומרת, הטקסט מציע הרבה סוגים של כתיבה, ואנחנו חלק נקרא מהר, חלק נתעמק, וחלק ניקח את גלן לעידן ועידנים עד שנבין אותם. מי שנתקל בגשת טאשי, יש לו סדרה של ספרים, שהיא לא שייכת לתוכניות של FPMT, אבל הוא כותב מדהים. הוא כותב מדהים, ויש לו ספר שלם על בודיצ'יטה. קראתי חלקים ממנו לפני הטיצ'ינגס כאן. בגלל זה חשבתי, אם תהיה לכם ספרייה פעם, אם תעשו פעם ספרייה של FPMT ישראל, יש לנו אז ספרייה שלוקחים ספרים מהשנה, וכזה ספרייה אמיתית.
כן. זה כי אני מסתמכת לגמרי על הספרייה של נלנדה, וזה כל כך משמש אותי, אז... אם תהיה לכם פעם ספרייה, ששת... יש סדרה של ספרים של גשת טאשי צרינג. כן, כן, כן. הסדרה מזוזיה. את כולם הייתי ז'... מהר. אז גשת טאשי כותב, שהרבה פעמים בטיצ'ינג של איזולינס, בטיצ'ינג של הדלאי למה, מערבים היו ניגשים לדלאי למה ששואלים אותו ישירות, תגיד, יש לך בודיצ'יטה? פיתחת את המיינד הזה של בודיצ'יטה? וגשת טאשי כותב, הוא אומר, מהצד הוא נחרד, הוא אומר, אף טיבטי לא היה מעז לשאול את זה בכלל, כי עבורנו הוא בודה, זו שאלה מיותרת. אבל הוא אומר, התשובה של הדלאי למה מראה כמה בודיצ'יטה חשובה, כי הדלאי למה אומר, כמובן, וכמובן הוא מצטנע, הוא אומר, אני עובד על זה מאז ומעולם, לנסות to have a glimpse, עובית, איזשהו, מה זה glimpse? הצצה. אבל הוא אומר, ביום שאני אצליח, אז אני אקח לי מנוחה הגונה, like good rest, אני יכול לנוח. מעיד כמה זה חשוב, בסדר? ברור שיש לו. אתמול נסעתי באוטו עם אח של מתן. גיסי? גיסי? יכול להיות? יכול להיות. נסעתי איתו באוטו, הם באו מחול, אז הקפצתי אותם הביתה, ובדרך דיברנו, ובודיזם תמיד זה נושא שיחה. והוא לא קרוב לבודיזם בצורה חריגה, אבל הוא אמר לי, כשהייתי נער, בחור, אחרי הצבא, קצת מסתול, בהודו, הוא אומר, איכשהו יצא, הנסיבות היו שהגעתי לטיצ'ינגס של הדלאי למה בדרמסלה. הוא אומר, כשאני ראיתי אותו, הוא אומר, אני אפילו לא יכול למצוא את המילה הנכונה לתאר מה הרגשתי כשראיתי אותו. בסדר, כשרואים בודה, והכל אהבה וחמלה. אז לשאול את הדלאי למה אם יש לו בודיצ'יטה זה נחמד, אבל... התשובה מעידה באמת כמה זה חשוב. כל הטקסט הזה מכין אותנו לפיתוח של בודיצ'יטה ומלמד אותנו איך לתחזק את זה ואיך לעבוד את זה הלאה. אז כן, זהו. אין לי מה להגיד יותר על הטקסט הזה. טוב, מכיוון שהמחשב לא לידי, אני צריכה שמישהו יעזור לי להקריא, כי הזווית פחות... זה משפט, זה ציטוט מאחת הסוטרות, לא הצלחתי למצוא איזה, אבל זה אחד הציטוטים הכי נפוצים שמשתמשים בהם באינספור הקשרים. הבודה הוא אומנישנט, והמיינד שלו הוא בפיתוח מקסימלי. בהערה, אנחנו העלמנו את כל המכשולים, את כל מערפלי התודעה, את כל הרגשות האחרים, כל האיכויות השליליות של כעס, קנאה, גאווה, תחרותיות, כל מה שמטריד אתכם, את כל זה... תינה, עצלות, attachment, aversion. את כל זה העלמנו לגמרי, כולל הפוטנציאל שזה לעלות. זה לא יוכל לעלות בחיים יותר. ופיתחנו למקסימום את כל האיכויות המטיבות. אהבה, חמלה, סבלנות, אתיקה, דאגה לאחרים. זה מצב של הערה. למה אני אומרת זה לא יוכל לחזור? כי יש הרבה מצבים... של ריכוז נורא נורא גבוה. נכון? יש הרבה מאוד סוגי מדיטציות שעובדים על ריכוז, שאני אוכל להחזיק את המיינד שלי על האובייקט שאני רוצה, כמה זמן שאני רוצה. זה יכול להיות חודשים. והגוף הוא סרוויסבילי, הגוף לא כואב לי, והמיינד לא מוסך. אני מחליטה כמה זמן, באיזה בהירות ובאיזה עוצמה על איזה אובייקט שאני רוצה. זה פיתוח של ריכוז. כשאתה במצבים נורא גבוהים של ריכוז, אין אפליקשנס. אין רגשות אחרים, זה לא בא לידי ביטוי. אנשים יכולים להגיד, הנה, הגעתי לפיינל פיס. וזה לא כך. כי כשיצאו מהמדיטציה, נכון שהמיינד חזק והמיינד יציב והמיינד רגוע, אבל יש את הפוטנציאל לכעס, לרגע הבא של הכעס, הפוטנציאל, הסיד, האימפרינט, נשאר בתודעה. בפיתוח מקסימלי להערה, הדברים נעקרו מהשורש, אין יותר פוטנציאל לרגע הבא של משהו נגטיבי. אוקיי?
זאת אומרת, הם במצב פיתוח מוחלט. לפעמים אנחנו רואים איזשהו שיעור של מדריך טייצ'י או מדריך קראטה, שפיתח קצת את התודעה שלו ועושה דברים מדהימים. נכון? כשאנחנו למדנו טייצ'י, היינו רואים סרטונים עם המדריך, שעומד איזה מאסטר טייצ'י, עומד בכזה בתנוחה שלהם, עומדת מולו שורה של איזה 15 לוחמים, והוא בפופ, אחד קטן, וכולם טק, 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 טק. כאילו יש לו איזשהו כוח שאנחנו לא מסוגלים להבין. בפיתוח קטן של התודעה, כמה המציאות משתנה. ופה מדובר על פיתוח מקסימלי, אבל איך הם יכולים לעזור לנו לעשות את הפיתוח תודעה שלנו? רק בלהראות לנו את הדרך. אף אחד לא יכול לפתח את התודעה שלי בשבילי. אף אחד לא יכול לעשות לי קיצורי דרך. זה לא כמו לטבול בגנגס וזה מטהר. שזה ההינדו מאמינים שהם יכולים לטהר חלק מהדברים בטבילה בגנגס. אנחנו לא יכולים. שורה שלישית מאוד מתסכלת. הוא לא יכול להעביר לי את הריאליזציות שלו. אני צריכה לעשות את הדרך. אני צריכה לפתח את התודעה שלי לבד. קרבה למורה גדול משפיעה על המיינד ומאפשרת לי לעשות יותר, אבל עדיין אני צריכה לעשות לבד את כל הדרך. ובגלל זה הטקסט של שנטידבה הוא כל כך משמעותי, כי הוא נותן לנו את כל הידע המצטבר של highly realized being. הוא יודע איך עושים את זה, הוא היה שם. והוא מנחה אותנו צעד צעד בצורה מאוד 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 קונקרטית. אז מה הוא מציע לנו? היתרון של שנטידבה זה שהוא הופך את הטיצ'ינגס של הבודה לנגישים. כי לפעמים בודה מלמד בצורה סתומה. סתומה לא מובנת, כן? מכירים את ה-three turnings of the wheel של בודה? לקחו את כל הטיצ'ינגס של הבודה וחילקו לשלוש קטגוריות. לפי נושא. לא בהכרח כרונולוגי, לפי נושא. אם אתה מסתכל על ה-bottom line, בטיצ'ינגס הראשון הוא אמר כל הפנומנה inherently exist. בטיצ'ינגס השני הוא אמר all phenomena do not inherently exist. ובטיצ'ינגס השלישי הוא אמר חצי חצי, ככה וככה. יש תופעות כאלה, יש תופעות כאלה. עכשיו מה? כי בודה לימד לפי הקפסיטי של השומעים שלו. כי הוא ידע את ה-state of mind של כולם. אם מישהו לא מסוגל להבין רעיון של emptiness לגמרי, וזה יכול להזיק לו, כי אז הוא ישלול קרמה והוא ילך לנגטיביטיז ותהיה בעיה, אז הוא לא נתן לו יותר ממה שהוא יכול להקל. אז שלושת ה-turnings of the wheel זה לפי קהל מטרה שונה. ה-first turning זה להינייאנה פרקטישנרס. ה-second turning זה ל-high capacity מהיאנה פרקטישנרס. ה-third turning זה למהיאנה, אבל middle capacity או low capacity. מכירים הבדל בין הינייאנה למהיאנה? אוקיי. אז ברגע שיש מישהו שמארגן לי ומנגיש לי טקסטים שאני לא יודעת לפרש או להבין לבד, או אני לא יודעת אם definite meaning או interpretative meaning, כל הדברים קיימים מצידם, נכון? לא נכון. זה רק skillful means ללמד אותי משהו יותר מתקדם בהמשך, או שפה אני עוצרת. שנטידבה הופך את הטיצ'ינג לנגישים, לברורים. אני מבינה יותר את הכוונות של הדברים. זה בסיס לשלושת סוגי החוכמה. כל מי שלומד בודיזם מדברים על שלושה שלבים, איך אנחנו מתפתחים בדרך. השלב הראשון זה להקשיב, ללמוד. מדיטציה בלי לימוד, הם עושים אנלוגיה, זה כמו לטפס על הר בלי ידיים, בלי רגליים. אני מציעה כאן מה שאני מכירה, שזה בודיזם מאוד טרדישנל של הטיבטן בודיזם, כן? יש הרבה ניו אייג' של כל מי שהולך עושה סיבוב של שעתיים בהודו וחוזר, ויש דיבורים אחרים, אנחנו מתרגלים מדיבת המדיטציה בלי ללמוד. יש כאלה, זה לא מה שאנחנו מציעים. כדי לפתח את התודעה יש לנו מטרה מאוד ברורה בתרגולים האלה, צריך קודם לדעת מה אתה עושה. אז אתה לומד משהו? זה ההקשבה או הלימוד. השלב השני זה רפלקציה. למדתי משהו, בוא ננתח האם ההתנסות שלי דומה למה שכתוב. איך אני חווה את הדברים, האם אני יכול להכיל את זה עליי, אם אני יכול לנתח את עצמי, איך אני רואה את העולם, מה מניע אותי, איך התודעה שלי עובדת. המון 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 רפלקציה. והשלב השלישי זה מדיטציה, זה כשכבר יש לי שם אתה, כשיש לי רמת ריכוז מאוד גבוהה, אז אני יכולה לקחת נושא ובום. לחקור אותו מאוד לעומק, מאוד חזק, אבל בשביל זה צריך capacity of mind שהוא מאוד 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 חזק.
רובנו בתרגול היומיומי מגיעים לראשון ולשני. עושים רפלקציה עמוקה. כשאנחנו נעשה בסוף היום מדיטציה אנליטית, זה בעצם רפלקציה עמוקה על משהו שלמדנו. שנטידפה מציע לנו את כל מה שצריך בשביל לעשות את ההתפתחות המדורגת הזאת. נותן לנו כנים ודרך לשינוי תודעה, שזה השורה התחתונה, זה מה שאנחנו רוצים. כן, שילוב עולמות זה מה שאמרתי, שהוא נוגע גם במיינד טריינינג, גם בוויזדום, גם במתוד, גם בודיצ'יטה. כל מה שאתם צריכים. אם אתם אומרים, אני צריך ספר אחד, ואני הולך לריטריט, ואני רוצה לעבוד על התמרת התודעה שלי, זה הספר. בעיניי. לפחות אחד מהם. יש הרבה טובים, יש הרבה טובים. קשה לבחור, אבל זה... כן. וחשבתי, כי אני יודעת שיש אנשים שהולכים באמצע היום, ואני יודעת שיש אנשים שלא יחזרו מחר, כחלק מהמשתתפים. והיה נראה לי חבל לשמור את האסנס כשאני מאבדת חלק מהקבוצה. אז אני רוצה שנתחיל באיזושהי טעימה קטנה, ואחר כך נתחיל... רק כדי לתת לכם תחושה של כמה מופלא הדבר הזה. מופלא. רוב מה שאני אתן פה הוא לא מפרק ראשון, אז אין לי תרגום, אז אנחנו נעבוד עם האנגלית, אבל נדבר על זה. יכול להיות שחלק יראה לכם מוזר, גם צריך להתרגל קצת לסגנון הכתיבה. גם יש תרגומים שונים. התרגום שאנחנו הצענו לכם זה תרגום של זיגי, שהיא מתרגלת מ... סינגפור. היא מורה דרמה, היא מתרגמת מטיבטית את הטקסטים הכי מורכבים. זיגי. היא תרגמה את ה-Ornaments of Clear Realization, היא מלמדת בכל העולם, היא מדהימה, והיא תרגמה את הטקסט הזה. לפעמים הוא קצת טכני, נכון? כשטל תרגמה היא אמרה לי, הוא לא נורא פואטי. לפעמים כן, לפעמים הוא לא נורא פואטי, אבל הוא נורא מדויק. אנחנו למדנו אותו בתוכנית הראשונה שעשיתי, ובתוכנית השנייה שעשיתי למדנו טקסט אחר, והרבה פעמים נורא סתום, אתה קורא ואין לך מושג מה זה אומר. אז אני כל הזמן הייתי חוזרת לתרגום של זיגי או לתרגומים אחרים. יש אין ספור תרגומים, באמת, יש הרבה. סטיבן בצ'לר מציע תרגום יפהפה, אמרו לי שהוא פחות מדויק בצ'אפטר 9. לקחתי את זיגי משתי סיבות. אחת, היא מדויקת והיא ברורה. שתיים, זה קובץ שהוא חינמי, ולא רצינו לבקש מכם לקנות ספר. אז אני חושבת שזה יותר הגון לתלמידי דרמה שלא יוציאו. אם אתם רוצים, יש... זה סתם דוגמה אחת שלי, של פדמקרה Translation Group. שהם נחמדים. לפעמים אני מעדיפה אותם, לפעמים אני מעדיפה את זיגי. סטיבן בצ'לר הוא מאוד יפה, מאוד מעורר השראה, אבל צריך לזכור צ'אפטר 9. אני למדתי זה. את זה. כן. הוא טוב. זה תרגום טוב, אין ספק. המקור, לא, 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 שנטידבה היה הודי, המקור בסנסקריט. של מי התרגום? כן, זה אותו דבר, זה פשוט העיצוב עטיפה, יש להם כמה מהדורות. זה כמה מהדורות, בגלל זה צריך להסתכל תמיד מי תרגם, ולפי זה אנחנו יודעים איך להתייחס. כן, זה תרגום מצוין, זה תרגום מצוין. זה גם תלוי ברמת האנגלית שלכם. יש כמה ספרים שהאנגלית שם היא נורא נורא גבוהה, יפהפייה פואטית. אני לא יכולה ליהנות מזה, כי אין לי רמת אנגלית כזאת. אז הרבה פעמים כל מילה שנייה צריכה מילון, אז אני כבר צריכה משהו יותר קונקרטי. בגלל זה גם לקחנו את זיגי, זיגי יותר נגישה. אז תאימה מהטקסט. בטיבטית. אף אחד לא מקבל טקסט. הוא מלמד 30 אלף איש. כל אחד בא עם הטקסט שלו או שהם פשוט מקשיבים. הם לא מחלקים טקסטים כשהוא מלמד. הוא עובד עם הטקסטים תמיד בטיבטית. יש לו מתרגמים מ-10-15 שפות שעושים בדרך כלל, במנזרים הגדולים זה בדרך כלל סימולטנית. אם זה טיצ'ינגס קצת יותר אסופים, נניח בדרמסלה וזה, אז הוא עושה בהפסקות. אבל אני מניחה שזה גם תלוי בשפת הקבוצה שמימנה את הטיצ'ינגס, שאז בכל שפה יש לך מתרגמים אחרים, יכול להיות שהרבה פעמים לא מחלקים באנגלית בכלל. יש להם טיוואנים שמארגנים המון טיצ'ינגס, יש כל מיני...
אז יאללה, בואו נטעם. איך אני אתייחס לברסס, זכר או נקבה? מה נחליט? פסקאות או בתי שיר, לפי זה אני אדע. בתי שיר, אז בזכר, נכון? בתים. אוקיי, אז שני בתים מפרק שלישי. פרק שלישי, יש שם סדרה יפהפייה של בתים שמדברת על הקדשה. על איך אנחנו מקדישים בסוף את המרית, כי יש שלושה דברים שהופכים פעולה לחזקה. בסופו של דבר אנחנו מדברים על איזה קרמה אנחנו מייצרים, אם הקרמה היא חיובית או שלילית, איזה הרגלים אנחנו מייצרים לנו, כי כל פעולה שאני עושה, אני יכולה להתרגל לחזור אליה, אני מייצרת לי הרגלים, ואז אני אוספת הרבה מאוד קרמה שלילית או הרבה מאוד קרמה חיובית. ככל שההרגל יותר גדול, יותר סביר שזה מה שידחוף אותי לגלגול הבא. לקרמה יש המון משקל. קרמה זה אחד משני המנועים המרכזיים שדוחפים אותי לגלגול הבא. כדי להפוך פעולה לחזקה, צריך שלושה חלקים. אחד זה המוטיבציה, מה שעשינו בהתחלה, למה אני עושה את מה שאני עושה. שתיים זה כשהפעולה עצמה, כשאתה ממוקד במה שאתה עושה, אז איך אתה משמר את המוטיבציה בזמן הפעולה וכמה אתה מיינדפול למה שאתה עושה. ושלוש זה ההקדשה בסוף. מה אני עושה עם כל המרית שצברתי, או עם כל הכעס שהיה לי? איך אני מתייחס לזה בסוף? איזושהי נעילה של זה. הרי הכל זה מצבים תודעתיים. אז לאן אני מכוונת את התודעה שלי? בפרק 3 יש דוגמה להרבה מאוד בתי הקדשה יפהפיים, יפהפיים. הוא מותח את גבולות הדמיון, כי התודעה היא כמו שריר. כמו שכשאני הולכת לחדר כושר, אני מתחילה עם 5 קילו, אבל אני כל פעם עולה קצת יותר כדי לייצר איזושהי התנגדות, כדי שהשריר יגדל. גם תודה אפשר לאמן ככה. אני לוקחת קצת יותר מאזורי הנוחות שלי, קצת יותר ממה שאני רגילה, אני יכולה לפתח את התודעה יותר ויותר, והוא, יש לו דמיון אינסופי. אז דוגמה לשני בתים. May I be a protector for those without one? Thank you. A helmsman for travelers and a ship, a boat and a bridge for all who wish to cross. May I be an island for those who seek one, a lamp for those desiring one. May I be a bed for all who desire one and a slave for all who want an embodied slave. Helmsman זה הגיא. כן, קברניט של ספינה או משהו כזה. כן, מילה קשה, נכון. הוא לא באמת יכול להיות מיטה, הוא לא באמת יכול להיות גשר, הוא לא באמת יכול להיות, אבל יש פה איזו תפיסה נורא יפה, הלוואי והייתי יכול לתת ברמה ה-temporary level, שזה לא באמת לאן אנחנו שואפים את זה, הלוואי והייתי יכול לתת כל מה שאנשים צריכים. הגנה ותמיכה highly realized being כמוהו, והוא מציע את עצמו להיות slave לכל מי שהוא רוצה. להיות עבד, לכולם. אין שם אגו. נכון? גשיק אלזינג וואנגמו אומרת שהרבה פעמים אנשים באים במערבים, באים ככה עם חזה נפוח, מבקשים איזה פרסונל אינטרוויו עם אחד המורים הכי גדולים, באים ואומרים, I've realized emptiness. זאת אומרת, מי שמכיר באמפטינס, האגו הוא לא כזה. כן. אז זה בפרק 3, יש שם דוגמאות יפהפיות לאיך אנחנו יכולים לשאוף להיטיבים אחרים. פרק 4 זה הפרק של האפליקשנס, שכל הרגשות האוכרים. פרק חזק, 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 חזק. Since enemies, such hatred and craving, have neither arms nor legs, and they are neither courageous nor clever, how have I been used like a slave by them? כל האפליקשנס שלנו, שנאה או איזשהו קרייבינג או רגשות אוכרים. רגשות אוכרים. כן. זה לא משהו חיצוני, זה לא משהו נורא מאיים, ועדיין הם בשליטה מלאה עליי. הם בשליטה מלאה עליי. כשאנחנו בודקים איך אנחנו מתנהגים, זה הרבה פעמים המוטיבציה שלנו לכל כך הרבה דברים. אני כמו עבד נרצע, למה? מאיפה הכוח שלהם עליי? והוא מתחיל פה עם התפיסה הבודיסטית, בודיזם זה inner being. האויבים הם לא בחוץ. האויבים שלי זה כל מה
מטשטש את התודעה, מערפל את התודעה, מפריע לי לנהוג בצורה שהיא הרמונית עם הסביבה, עם העולם. כל מה שגורם לי ולאחרים סבל. פרק 4 הוא פרק, אם אתם כבר מכירים את הטקסט ובא לכם להעמיק, תפתחו פרק 4, יש שם סיקוונס של בתי שיר על הרגשות האוכרים. שווה להשקיע בזה זמן. זאת אחד הבתי שיר הכי ידועים. בסדר? הוא מדבר הרבה על בודה נייצ'ר. זה למשל דוגמה למשהו שצריך קצת חומר רקע כדי להבין אותו. אבל afflictions, afflictions. When abandoned by the eye of wisdom and dispelled from my mind, where will you go? Where will you dwell and return to harm me? Although this is so weak-minded, I have been reduced to making no effort. שלושת השורות הראשונות מדברות על זה שהרגשות האוחרים הם לא בטבע התודעה. הם לכלוכים שהצטברו. זה כמו שאני אקח בקבוק מים ואני אכניס בוץ פנימה ואני אנער. מקבלים משהו מאוד אחור שנראה אחיד, נכון? מקבלים נוזל אחור, אומרים הנה. אבל לא, אני יכולה להעביר דרך פילטרים ומסננים, אני יכולה להפריד בין הבוץ למים והמים יחזרו להיות נקיים. אותו דבר עם הרגשות האוחרים. הם הצטברו על התודעה, הם מעצבים את התודעה כרגע, הם לא בטבע של התודעה. לכן אפשר לנקות אותם ולהעלים אותם לגמרי, והתודעה לא נפגעת, ההפך. וכשזה נאמר פה, where will you go, where will you dwell, ברגע שאתה עוקר מהשורש, זה לא חוזר. זה לא כמו אויב פיזי שיכול לסגת, להתארגן, לחזור, לא חוזרים. וכל הטיצ'ינגס של כל הנושא של בודה נייצ'ר, שזה נושא שאני רואה בהמון פורומים, בודיזם בישראל, בפייס, אני עוקבת אחרי, המון שאלות על הנושא הזה, המון חוסר דיוק. המון חוסר דיוק. יש אוטר הטנטרה, Sublime Continuum, טקסט שנכתב על ידי מייטריה, יש לו פרק שלם, פרק 4, רק על בודה נייצ'ר. כשנעשה את זה, אז נדבר קצת על בדיוק מה זה, ואיך רואים, ואיך מוכיחים, ו... אבל זה למשל דוגמה למשהו שצריך הרבה ידע מאחורה כדי להפיק ממנו איזשהו ערך מוסף. ותראו כמה שאנטידבה צריך להכניס לנו קצת. אז שלוש השורות הראשונות הן מאוד אופטימיות, כן? ברגע שאתה עוקר את האפליקשן, זהו. אבל שורה רביעית, אז למה יש לך עדיין אפליקשן? למה יש לך עדיין רגשות אוחרים? Weak-minded, לא שמת מספיק מאמץ. לא התאמץ. אם יש לי עדיין רגשות אוחרים, זה לא כי אין לי את הדרך לעקור אותם, זה כי אני לא התאמצתי מספיק. זה בית שהוא מעניין, אם הוא חיובי או שלילי, אם הוא אופטימי או גוער או נוזף, כל אחד רואה אותו אחרת, אבל יש לו כוח. רציתי להראות לכם סרט, אולי נראה אחר כך. יש... איך קוראים לעיתונאי הזה ששלחת, שראינו את הסרט על גיאה? רוני קובן. מכירים את התוכנית שלו? יש לו תוכנית יוצאים מן הכלל. הוא עיתונאי מאוד רגיש, מאוד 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 רגיש. אורית אמרה לי איזה יום בצרפת שהייתי, תסתכלי, יש פרק על בית חולים גאה. ראיתם אולי? יש לי את הקטע פה, אולי אחרי זה נתחבר לאינטרנט ונראה את זה. אני תמיד בוכה, אז בגלל זה התלבטתי אם להראות, כי זה קצת, אבל כבר בכיתי היום, אז מה בא לעשות עוד פעם? כן, אז נעשה את זה. הוא נכנס לתוך בית חולים גאה, הוא מראיין רופאים, הוא מראיין מטופלים, והוא מגיע למטופלת, דוקטור דרור דולפין. אומר לו, בוא, אני רוצה להכיר לך מישהי. מטשטשים אותה, אתם תראו אחרי זה, בת 25. חותכת את עצמה, יש לה פה פנס מסיבי עם סיכות, מפשילה הכל. חתוך. היא בת 25, היא כבר שנה וחצי שם, וזה פעם חמישית או שישית שהיא מושפזת. והיא פוגעת בעצמה, והיא לא יכולה להפסיק. והיא מתארת איזה פגיעות היא עושה לעצמה, זה מחריד, היא נקבה לעצמה את מערכת העיכול, לא יכולה לזוז שלושה ימים, היא בולעת סכיני גילוח, היא בולעת... והיא מתארת את זה בדיבור נורא ענייני. אין שם רגש, אין שם קושי, כן, אני כמו שאני מדברת איתכם עכשיו.
כן, אני חותך את עצמי, זה מעצבן אותי, זה קשה לי, אני לא רוצה שיפריעו לי. הוא אומר לה, אם לא יפריעו לך, תרגיע את עצמך. אומרת לו, כן. וכשהיא מפשילה וזה, וכשהיא מתארת את כל הזה, הוא לא יכול להכיל את זה. התחלנו. בקיצור, העיתונאי מאוד מתרגש. הוא מתחיל לבכות, ודרור רואה שהוא בוכה, דרור זה הפסיכיאטר, והוא אומר לו, מישהו צריך לנהל את התהליך הזה. וכל הנאום שהוא נתן מהמשפט הזה, אמרתי, זה פשוט בודה נייצ'ר. זה פשוט בודה נייצ'ר. הוא אומר, מישהו צריך לזכור שהיא, זה לא רק המחלה שלה. זה לא רק ההפרעה שלה, יש שם משהו מעבר. וצריך לזכור את העתיד, וצריך להחזיק את התקווה, גם בשבילה, גם בשבילהם. לזכור שהיא מעבר לזה, לזכור שהיא מחר תהיה אחרת, לראות את המחר שלה, לא לראות את ההווה רק. לא לתת להווה להגדיר. וזה בדיוק בודה נייצ'ר. בודה נייצ'ר אומר, יש לנו את הפוטנציאל להשתנות. אני לא שום דבר אינהרנטי, אני לא חסרת ביטחון אינהרנטית. אני לא מונעת מ-attachment אינהרנטית. אני לא כעסנית או עצבנית אינהרנטית. אני לא פסימית אינהרנטית. אני יכולה לשנות הכל. הכל. כי בודה נייצ'ר אומר שטבע התודעה הוא ריק. ריק ממה? מכל הנושאים, מכל התפיסות השגויות שלנו, אבל הוא לא קיים בזכות עצמו. הוא מתעצב, הוא משתנה, יש לו את הפוטנציאל להתפתח בלי גבול. בלי גבול. וזה בדיוק זה, זה לזכור שמה שאני היום, שלפעמים הוא קשה והוא מייאש והוא כואב. אני לפני כמה חודשים, היה לי איזו תקופה של דאון בנלנד, אמרתי, איך אני אבוא ללמד דרמה כשאני בעצמי לא שולטת בתודעה שלי בשיט, ודברים שאני לא רוצה שיקרו קורים. קורה לכולנו. וצריך להחזיק את זה כל הזמן, מה שקורה כרגע זה לא אינהרנטית שלי, זה לא מגדיר אותי, ויש לי משהו מעבר. המיינד הוא ריק. בודה נייצ'ר זה לא אומר שיש לנו אינפינית לאב וקומפשן כרגע בנו, זה לא נכון. המון אנשים אומרים את זה, זה לא נכון. לא מדויק. אני יכולה לפתח את זה, זה הפוטנציאל שלי, אין לי את זה כרגע. אבל בודה נייצ'ר אומר, וזה נדון לעומק בהמשך, בודה נייצ'ר אומר, יש לי את הפוטנציאל להשתנות, ואין שום דבר אינהרנטי שחוסם את הפוטנציאל הזה. יש הינאיאנה פרקטישנרס שאומרים, אתה לא יכול להגיע לבודאות, זה גבוה מדי. וכשאנחנו מנהלים איתם דיבייט, אחד מהסיבות הלוגיות שאנחנו טוענים, זה אין שום דבר אינרנטי שחוסם. הפוטנציאל הוא אינסופי. אין שום דבר שעוצר אותי, אז אין שום דבר שיעצור מלהגיע להערה. אז זה בודה נייצ'ר, זה בפרק 4. פרק 5. The perfect speech itself indicates thus all fears as well as all boundless suffering originate from the mind. זה גם צריך קצת רקע לזה. חוק סיבה תוצאה. מה יוצר התנסויות שלנו? מה יוצר את המציאות? התפיסה הבודיסטית, again, inner being, זה שהתודעה מעצב את הכל. כל התנסות שלי היא תוצר של קרמה שאני יצרתי. מה זה קרמה? זה מצב תודעתי. זאת אומרת, הכל זה תוצר של תודעה בסופו של דבר. נדון על זה קצת בהמשך. אתם יודעים איך קרמה עובדת? למה הכל זה התנסות של תודעה ושל... מה זה קרמה? פעולה. פעולה. מה עוד? מעשה טוב יוביל לתוצאות טובות. אוקיי. Unless purified. כן. זה החוק הראשון. יש לקרמה ארבעה general characteristics, יש ארבעה מאפיינים כלליים. אחד מהם הוא שקרמה היא דפינית. זאת אומרת... לא נעלמת. גם לא נעלמת, זה אחד אחר. היא ודאית. זאת אומרת, עושר, עושר לא יכול לבוא ממעשה שלילי. הקשר הוא... אין לא מקבלים רנדומליות או אקראיות. אין תותים מלימונים. נכון. המאפיין הראשון זה שקרמה היא ודאית. עושר יבוא רק מ-virtuous activities, ממעשים חיוביים.
סבל יבוא סבל, תחושה לא נעימה, יבוא ממעשים שליליים. זה ודאי, אי אפשר להצליב. אי אפשר להצליב. ובגלל זה אנחנו מתחילים, אם אני יוצרת קרמה, אז אני בוחרת או מותנית לעשות מעשה חיובי או שלילי, זה יבשיל. אם אני עכשיו מרגישה נעים, זה הבשלה של קרמה חיובית. אם אני עכשיו מרגישה לא נעים, זה הבשלה של קרמה שלילית. מי יצר את הקרמה? אני. זאת אומרת, כל התנסות שלי מתחילה מהמים. זה הבסיס. כן, תודה. אחד זה שקרמה היא ודאית, שתיים, היא מתעצמת, increase. זאת אומרת, משהו קטן יכול להניב תוצאות, מעשה קטן יכול להניב תוצאה מאוד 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 גדולה. האנלוגיה שהם נותנים, הם עובדים תמיד באנלוגיות, עץ תפוח קטן, עץ תפוח, לא, זרע תפוח, זרע תפוח שהוא קטן, עץ גדול, פירות רבים. יש דיונים בין בתי ספר פילוסופים שונים מה המנגנון, אבל פעולה אחת קטנה יכולה להניב תוצאה גדולה. עיקרון שלישי, היא לא נעלמת. Unless purified, אם אני לא עשיתי משהו אקטיבי לשנות את התודעה שלי, כי יש לנו את ה-4 opponent powers, שזה נעשה בפרק 2. ארבע פעולות יחסית פשוטות שיכולות לטהר המון קרמה שלילית, לעצב את התודעה האחרת ולכוון אותי, לעשות ממש חשב מסלול מחדש. אז אם לא עשיתי את זה ולא טיהרתי ולא השקעתי חרטה והגדרת מוטיבציה והתכוונות למשהו חדש, אם לא עשיתי שום דבר להעלים את הזרע הקרמטי מהתודעה שלי, הוא לא ייעלם עצמו. והפעולה הרביעית, אני לא יכולה לפגוש תוצאות של מעשים שלא אני יצרתי את הסיבות להם. כי קרמה זה חוק סיבת תוצאה, זאת אומרת, לא יכול להיות ששכן שלי יעשה משהו ואני אחווה את התוצאה של זה. לא יכול להיות שבודה יעשה משהו ואני אחווה את התוצאה של זה, בגלל זה אני צריכה את הפיתוח של התודעה שלי. כל מה שאני פוגשת הוא תוצר של סיבות שאני יצרתי. כשאני אומרת אני זה קצת טריקי, כי זה יכול להיות גלגולים קודמים. כי בדרך כלל קרמה, unless זה משהו ממש דרמטי של... יש חמש פעולות immediate retribution. יש חמש פעולות של תגמול מיידי. זה פעולות מאוד קשות שאתה הורג ארהט, הורג אחד מההורים שלך, גורם לבודה לדמם מתוך זדון, או ספליט בסנגה, מפצל את הסנגה. חמש פעולות. חוץ מאלה, שהן באמת כבדות, נדיר שמשהו בקרמה מתחיל להבשיל כבר בחיים האלה. כל מה שאנחנו עושים, כל הסיבות שאנחנו מייצרים, אנחנו מכינים את הגלגול הבא. שאם אנחנו רוצים להתקדם בדרך, וזה דרך ארוכה ומפותלת, אנחנו מכינים סיבות לגלגול הבא. אז אם אני עכשיו חובה משהו, אם לי עכשיו יש את המשאבים ללמוד בנלנדה ולא לעבוד, זה כי מישהו נורא נחמד בגלגול הקודם, יצר בקונטיניום שלי, נכון? כי המיינד זה קונטיניום שעובר מגלגול לגלגול, הסיבות לזה נוצרו בגלגול קודם. ואם אני עכשיו מתרגלת נדיבות, אני מייצרת את הסיבות לגלגול הבא שלי להמשיך לזה שיהיו לו משאבים. כי אומרים שמשאבים זה תוצר של נדיבות, אני ממשיכה לייצר את הסיבות שבגלגול הבא אני אוכל להמשיך להתאמן בדרך, ולא להיות עסוקה רק בפרנסה יומיומית. אוקיי? אז אני לא יכולה לפגוש תוצאות שלא אני יצרתי להם את הסיבות, זה המאפיין הרביעי. אין טפילים. אני הייתי מוכנה להיות, אם היה אפשר, לא הייתי קוראת את זה, אם בודה היה יכול להעביר לי ריאליזיישן, זה אני הראשונה בתור, אבל אי אפשר. זה אחד הבתים הכי ידועים שיש. מי מכיר? אי אפשר שלא, איזה יפה הוא. Where could I possibly find enough leather to which to cover the surface of the earth? Having leather on just the soles of my shoes is equivalent to covering the earth with it. אני לא יכולה להעלים את כל הטריגרים שלי לכעס בחוץ. למה? הם גם שם, כי אנחנו צריכים cooperative condition, אני צריכה אובייקט. אני צריכה אובייקט לכעס. שלוש סיבות לרגש אחר שיעלה. מתי עולה כעס, שנאה, קנאה, תחרותיות, גאווה, attachment, craving? מתי זה עולה? איך אומרים attachment? היאחזות וcraving? היאחזות והיקשרות. השתוקקות, איזה מילים ארוכות, הכל יותר ארוך בעברית. קרייבינג, אני מאוד... מתי
מה שלושת התנאים כדי שיעלה בי כעס? צריך להיות אובייקט, לא חייב להיות בחוץ. אני יכולה לחשוב על מישהו, זה מספיק כדי שכעס יעלה. יכול להיות גם אובייקט מנטלי. אומרים קרבה של אובייקט, או פיזית או מנטלית. אני יכולה לראות מישהו שאני לא אוהבת וישר כעס עולה. אני יכולה לשבת בבית או באיזה מערה ולחשוב על מישהו, זה מספיק כדי... אני צריכה אובייקט, מה עוד אני צריכה? נכון, צריך להיות זרם של תודעה, אני צריכה רגע קודם של תודעה. אם היה קונטיניום היפותטיקלי, נחתך? כעס זה תודעה, זה סוג של תודעה. אז אני צריכה אובייקט, קרוב, פיזית או מנטלית, אני צריכה שהקונטיניום של התודעה, שיהיה לי רגע קודם של תודעה, ו... זה שלב לפני, לא מיידי. אבל זה נכון, הכל מתבסס על זה. מה הדבר השלישי? זרע של כעס. מה זה זרע? זה פוטנציאל הרגע הבא של הכעס אצלי בתודעה. שחלק ממה שעושים לאורך הדרך זה מטהרים גם את הזרעים, גם את הפוטנציאל. אבל כל עוד לא טיהרתי את הפוטנציאל, כל עוד יש לי את שלושת הגורמים, יש לי את האובייקט, יש לי את הקונטיניום של התודעה, ויש לי זרע של כעס, ברגע שהאובייקט קרוב, אין לי שליטה, הכעס עולה. כל רגע של כעס משאיר חותם על התודעה, זה הפוטנציאל לרגע הבא. זה קצת מפחיד כשחושבים על זה, כי כל פעם שיש לכם רגע של כעס, אתם מתחילים להרגיל את התודעה, ברגע הבא כבר יהיה קל יותר לעלות, וברגע אחרי זה כבר קל יותר לעלות. אם אני עובדת על זווית ראייה אופטימית, אם אני רוצה לפתח אופטימיות, כל רגע של אופטימיות שאני עובדת עליו באופן מודע, יפתח את הרגע הבא. יש לי חברה שאתמול נפגשנו, שתינו קפה, אמרה לי בעלי נורא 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 פסימי. אנחנו יודעות את זה שנים, אבל עכשיו הוא התחיל עבודה חדשה. שאלתי איך העבודה החדשה, היא אמרת לי, נו, מכירה אותו, מתלונן. עכשיו, היא מתעייפת מזה, קשה להכיל מתלונן סדרתי. אז היא עושה לו תרגיל, וזה בדיוק זה. היא עושה לו תרגיל, היא אומרת לו, כל יום בדרך לעבודה אתה חושב על שני דברים שאהבת, ואנחנו מנתחים אותם, מדברים עליהם עכשיו, כשאתה מנתח ומאבד, אתה מרגיל את עצמך, נכון? לאיזושהי צורת הסתכלות אחרת. כן. אבל אם אני חושבת עכשיו בודיסטית, מאחורי הדברים, כל תודעה משאירה אימפרינט. מה זה תודעות? זה הכל... תודעה זה non-matter, כן? זה איך אנחנו חווים את העולם. Mind to clear and knowing. איך אני חווה את העולם? כל דבר שאני עושה מעצב את זה, זה כמו רשת נורא נורא רגישה של המון קשרים והמון הקשרים, וכל דבר משפיע ומעצב. אם אני חושבת על משהו המון, הוא מעצב את דרך הראייה שלי. אומרים אפילו בקרמה, accumulated but not done, למשל מישהו חושב, יש לי חברה אחרת ששונאת את גיסתה. הוא שונאת, יושבת שעות, מתכננת, מקווה, מייחלת שיקרו לה דברים נוראים ואיומים. עכשיו, אני אומרת לה, אל תעשי את זה. עכשיו, ככל שאני אומרת לה יותר, אל תעשי את זה, עושה יותר. זה נקרא karma accumulated but not done. אני לא צריכה להרוג אותה פיזית במציאות. מספיק שאני חושבת על זה כל כך הרבה, זה מעצב את התודעה שלי בכיוון מסוים. תודעה יוצרת karma, karma מתחילה את הכל. אם אני חושבת שאני יכולה להיפטר, הרי שלושה תנאים לעלייה של רגש אחר, אחד מהם זה האובייקט. טוב, בוא נחפש מקום בלי אובייקטים. זה עדיין לא מספיק, כי אובייקטים יהיו תמיד, והשורש האמיתי לזה שרגש אחר יעלה, זה האימפרינטס שנשארו אצלי בתודעה, זה הזרעים, הפוטנציאל, כי כל רגע של כעס מכשיר את הרגע הבא. וכל רגע של אהבה מכשיר את הרגע הבא, וכל רגע של חמלה מכשיר את הרגע הבא. ואנחנו יצורים של הרגל, מיינד הוא יצור של הרגל, מה שאני מרגילה אותו, בגלל זה התרגול היומי כל כך חשוב. אם כל יום אני יושבת 5 דקות על הכרית ומתאמנת to generate love. איך אומרים generate בעברית? מה אומרים? לחולל? לחולל, זה נשמע כמו משהו מכני, לחולל אהבה. אם אני יושבת כל יום 5 דקות ואני מתאמנת באהבה ואני מרגילה את המיינד שלי לחשוב בצורה מסוימת, לאט לאט זה כבר יתרבה מעצמו. אני לא צריכה תמיד לשים את זה. כל כך אקטיבי, אני לא צריכה להתאמץ לחולל את זה, זה ייכנס. ושוב, יצטבר, ובשעת המוות זה קריטי.
עדיף לי פשוט לחסות את, את כפות הרגליים בסנדלים. אני לא צריכה לחסות את כל הארץ, את כל העולם באור, כדי להגן עליי מפציעות, מחתכים. כל מה שאני צריכה לעשות זה לאמן את התודעה שלי להישאר מאוזנת אל מול קשיים. זה צ'אפטר 6 המפורסם של שנטידבה על פיישנס, על סבלנות. אחת מהפרפקשנס. סבלנות זה לא בדיוק במשמעות של מה שאנחנו מכירים בתרגום היומיומי, זה איך אני שומרת על מיינד מאוזן אל מול קשיים. מישהו חותך אותי בכביש, מישהו מקלל אותי, מישהו גנב לי את הקידום בעבודה, הבוס שלי לא נותן לי קרדיט, השכן שאני הכי שונא זורק לי את הזה. כל מה שמעצבן אתכם. איך אני שומרת על התודעה שלי מאוזנת, שלא יהיה לי רגע של כעס, כי הוא כבר ייצר את הרגע הבא של כעס, כי הוא מוציר לי עוד אימפרינט בתודעה לעוד רגע של כעס. ועכשיו היה, יש לי דוגמה נורא מצחיקה. אתם רוצים הפסקה עוד מעט? כן. אז דוגמה ואנחנו נעשה הפסקה. אני רואה שאנשים... המבחן האחרון, גמרנו פרק 7 של שנטידבה, נתתי לסטודנטים בנלנדה לכתוב חיבור, או על פרק 6 או על פרק 7, סבלנות או joyous effort, מאמץ נלהב, אחרי שתי perfections. הם צריכים לכתוב חיבור, צריכים לקחת case study מחייהם, לנתח אותו לפי שנטידבה, למצוא איזו גישה אחרת לאמת ביניהם, לעשות דיון. אחד הסטודנטים כתב לי, אני לא סובל שאנשים מתעטשים לתוך קו היד. כי אחר כך הם נוגעים בדברים, והם מזהמים, והם לא מבינים, ולא יכול לשאת את זה, ואני גם לא יכול לשאת שאנשים נועלים נעליים ונכנסים זה לחדר, הם מביאים המון חיידקים וזוהמה פנימה. והוא תלה, הוא תלה בכל נלנדה שלטים, sneeze like a vampire, עם תמונה של ארפד שזה, והוא מנסה לחנך אנשים להתעטש אל, אל היד ולא אל אל כף היד, נכון. והוא מנתח את זה לפי שנטידבה, שנטידבה נותן המון verses שנותנים כלים, איך להתמודד עם תודעה שנעשית agitated. כי בסופו של דבר, עם מה אתה צריך להתמודד? עם זה שיש איזה גירוי בחוץ ואתה יוצא מאיזון. אז איך אני לא יוצאת מאיזון? לא חייב להיות דרמה, לא חייב להיות ריב דרמה. הוא כל פעם שורה מישהו מתעטש, שהוא יוצא מדעתו. איך אני שומרת על מיינד מאוזן נוכח משהו שכרגע הוא טריגר חזק? אז הוא מפרש לפי שנטידבה נורא יפה, והוא עושה רפלקציה נורא יפה, הוא כתב חיבור מהמם. ואז הוא צריך להציג איזשהו counter argument. תן לי איזה מטריאליזם, פסיכולוגיה מערבית, תמצא לי מישהו שהוא לא מדבר שפה בודיסטית, ותן פרשנות לאותו אירוע. מה הוא כתב לי? הוא כתב, בשוודיה יש תרבות. בשוודיה הם יודעים לא להתעטש ליד, ואם מישהו מתעטש ליד, יש מספיק אנשים שיגידו לו, לא עושים את זה. ואז אני ציטטתי לו, בפידבק שלי על המאמר, ציטטתי לו את זה, אמרתי לו, תקשיב, אתה באמת חושב שבשוודיה המיינד שלך יהיה פיספול, רק בזה שעברת מדינה? It doesn't accord with reality, כאילו טריגרים להפעיל, יש לנו את הפוטנציאל. לאג'יטיישן במיינד. הטריגר הוא משתנה. יש לנו יותר מדי פוטנציאל לזה. הדרך היחידה להיות פיספול זה אם אני שמה לי סנדלים, אני לא אחתך. הדרך היחידה לא להגיב לגירויים חיצוניים זה אם אני יודעת להרגיל את המיינד שלי להיות מאוזן כשיש דברים מתסכלים, לא לעבור לשוודיה. בסדר, אז זה הרעיון של זה. נעשה הפסקה? אז עכשיו 11 ו-2 דקות, כמה זמן אתם רוצים? 20 דקות? 20 דקות. 11 ו-20 נחזור? יאללה.